הזמן הפנוי שיש לטפל בכל ילד הם הולכים ונעלמים. לכן מאוד חשוב בחוויה הראשונית של הילד. אבל יש מסגרות קיימות במדינת ישראל שהן לחלוטין לא מתאימות לדברים האלה. צריך ללכת לקבל ילד שנכנס לרופא שיניים בפעם הראשונה או השנייה בחייו. זה חייב להיות חוויה כזו שלא תשאיר בו צלקת. היום הטיפולי שיניים לילדים ניתנים בכל מיני מסגרות. יש מסגרות שנועדות לעבוד במסות. שם זה לתת כמה שיותר טיפולים לכמה שיותר ילדים. לכן אין מה לעשות. כשמגיעים למסגרת עיסוק כזה, בסופו של דבר, הרגישות ואפילו הזמן הפנוי שיש לטפל בכל ילד הם הולכים ונעלמים. אבל יש דבר לא פחות חשוב, זה נושא של הפן המקצועי. מוסדות שנותנות טיפולים במסות, אין להם מבחר של עשרות אלפי רופאים מומחים או בעלי אנשים בעלי הכשרה מתאימה לטיפול בילדים. לכן, כוח האדם שמקצועי שיודע להתעסק עם ילד בצורה נכונה, לקבל אותו נכון, להתייחס אליו נכון, לדבר איתו בגובה העיניים, זה דברים צריך זמן בשבילם ואת היכולות לדעת לעשות את זה. לא בכל מקום יש את זה.